שלום לכולם, אז אנחנו היום עומדים לפרסם את הקוד החדש שלנו שקוראים לו PvPIL, והקוד הזה יכול להיות יהיה לנו הגרלות על כל מיני בנדלים, יהיה לנו פה מלא כאן PvP, יהיה לנו גם מלא דברים. אבל בבקשה, אם אתם נכנסים, אל תעשו ספאם, תראו נורמלי ככה. תנסו לראות בלי ספאם כדי שיצא ממש כיף, וגם יהיה לנו גיבווי רגיל, מיני גיבווי, ויהיה לנו גם ביג גיבווי. אנחנו עומדים לעשות מלא דברים, נלך להשיג גם דברים חדשים, ומי שיעזור לנו לפרסם ויעזור לנו בכללי זה הסבתא הכי חזקה. היי, מה מצב חבר'ס? אוקיי, יש לי גם כמה דברים להגיד. דבר ראשון, אנחנו הולכים להכין דיסקורד סרבר. אנחנו הולכים להכין דיסקורד סרבר, שקוראים לו PvPIL. אנחנו נכין אותו עוד, לא יודע, מחר, היום. הולכים לקרוא אותו PvPIL. סרטון הבא אנחנו הולכים לפרסם את הלינק של הדיסקורד, כי קודם כל צריך לפרסם את הקוד. והממברים פה, תזכרו ואם תפוצצו את הקוד הזה ונצליח להשיג ביום אחד 12 אנשים בקוד, לא רק אנחנו נותנים גיבווי גדול, אנחנו גם בדיסקורד אולי אנחנו ניתן ממבר למישהו. ויש לנו גם עוד עוזר נעשה צ'אלנג' לממבר אחד. יעזור לנו. הנה, בוא. יהיה לנו עוד עוזר שהוא עומד לעזור לנו למצוא את הדרכים. כן, זה הגרן ריפר שלנו. תקשיבו, הוא עוזר לנו למצוא כל מיני מקומות חדשות, עומד לעזור לנו להשיג מלא מקומות, הוא יעזור לנו גם בגיבויים, יעזור לנו במלא דברים. הוא גם אחד מהאדמינים. אז מקווה שתיכנסו לדיסקורד וביי.